מה קורה ניר? בסדר גמור, מה נשמע? בסדר. ספר קצת, קודם כל בכלל מי אתה, מה עשית? אני למדתי אצלך, אצל יוסי לוי ב-2019, במקביל לתואר בכלכלה. בתל חי למדת כלכלה? בתל חי למדתי כלכלה, והאמת שזנחתי את הכלכלה ומאוד התאהבתי בתחום של השיווק דיגיטלי. עשיתי תואר 3 שנים. 3 שנים, לעומת קורס של כמה חודשים? 10 חודשים, ואז הלכתי על 10 חודשים חד משמעית. התחלתי לגייס לקוחות, אחר עבדתי במחירים הכי נמוכים שיש. כן. למה? כי ניסיתי להתקבל למקומות והם נורא רצו ניסיון ולא היה לי ניסיון. הייתי נורא מתוסכל מלהתקבל, אמרתי אני אפתח עסק, עבדתי במחירי מינימום, שאני חושב שזה גם אגב נכון להיום, לעבוד, קבל עבודות, מחירי מינימום. זה בנה אותך. כן, בנה אותי חבל על הזמן, ומשם הבנתי מה אני אוהב, מה אני רוצה, גם העולם הזה כל כך רחב, גם בקורס, לומד גם SEO, גם בניית אתרים, גם שיווק ממומן, גם שיווק אורגני, גם הכל, ואתה לא יודע מה אתה רוצה. רק כשאתה מתחיל לגעת בדברים, אז אתה מבין. שטח, כן. התחלתי מתחום הקמפיינים, כשאני עד הייתי זה היה תמונות. זה עוד לא היה סרטונים. ואז כשאני הסרטונים למדתי לצלם, לערוך וכאלה, והיום אני עושה הכל מהכל. אני נותן צילום, עריכה, אני לא באמת לוקח לקוחות שרוצים רק קמפיינים או רק צילום. נגיד צילום עוד מיילי, אבל קמפיינים, אם אני לא עושה את הקריאייטיב, אחר כך הוא בא לי בטענות, זה לא עובד. אני חושב שאני יודע איזה תוכן יעבוד, אני עושה את התוכן ו-95% מהזמן זה עובד לי. האמת שהאסטרטגיה שלי היום, בגלל שאני רואה שיש מלא אנשים שמבקשים המון כסף, אבל המון פעמים לא נותנים את מה שהם מבטיחים, אז אני מתחיל במחיר נמוך, חודש ראשון, אני מראה לך מה אני יודע לעשות, בלי התחייבות, בלי כלום, ואז מהחודש השני כבר אני לוקח את המחיר שאני רוצה, והוכחתי את עצמי, ואז אני כאילו מחתים אותך 3 חודשים, ואנחנו רצים. אתה מצליח לפרנס את עצמך בסבבה? גם מצליח לפרנס את עצמי, וגם אני למדתי אצלך וזה, ואני אוהב גם ללמד, וגם הייתי אצלך מנטור, שכחנו להגיד, הייתי אצלך מנטור בקורסים, אז אני נכנס לעוד תחום, וזה גם מייצר לי איזושהי הכנסה שהיא קבועה גם אצלך בקורסים. קורס היה אמנם מזמן, אבל כאילו, מה אתה מרגיש לפחות שאיזה... אני חייב להגיד יש לי כמה דברים שאני קיבלתי מהקורס שלך שלא קיבלתי מאף מקום, שזה הוורדפרס. וורדפרס אלמנטור נתן לי קפיצה, כי אם יש איזושהי בעיה עם הפיקסל, אם יש דף נחיתה פתאום, אז אני יודע להיכנס, לשכפל, לעשות, ממש, 100%, אני לא צריך עכשיו פרילנסר, אני לא צריך כלום. זה גם עולה הרבה כסף לקחת כל פעם. בדיוק, אני בא, נכנס, עושה, אתה יודע, דברים קטנים, אני לא בונה עכשיו אתרים, אז אני כאילו, גם עוד שנייה זה ב-AI, אז בכלל הכל ילך. אז 1 ו-2 זה הקנבה, שאני חושב שזה בכלל טורף את הקלפים, אני לא צריך לעצב גרפי, נכנס, עושה לבד, טוב, זהו. אז זה 2 דברים, שאני יודע לתת מעבר לשיווק ולהכל, שאני חושב שיש לי, שאין לאנשים אחרים, וזה אגב בעקבות הקורס. ואתה מצליח בזה? כן, אני בינתיים כיף לי עם איך שאני עושה את זה. כן, בדרך שלי. אני גם חייב להגיד שניסיתי הרבה פעמים בדרך ללכת להיות שכיר, והבנתי שהמקום הכי טוב לי זה להיות עצמאי. כן, דיברנו, זה לא מתאים לכל אחד. כן. למרות שיש שכירים שנהנים וטוב להם, הכל טוב, כן. יש לך פה שכירים שיש 7 שנים. גם להיות עצמאי זה לא מתאים לכל אחד באופן. נכון, בדיוק, אז אני דווקא מתאים לי יותר העצמאי, אני נהנה מזה. מדהים. וזהו. יאללה, סבבה, בהצלחה. תודה רבה.